יש נתון אחד שיכול לגרום לנו לעצור לרגע. כמעט מחצית משעות הערות שלנו, המחשבה שלנו, לא באמת נמצאת במקום שבו הגוף נמצא. היא נודדת למקומות שלא קיימים, לשיחות שאולי לעולם לא יקרו, לזיכרונות שכבר חלפו מזמן. ויש מי שקראו למצב הזה שינה ערה. מצב שבו אפשר לעבור חיים שלמים מבלי לעצור לרגע ולשאול אם אנחנו באמת ערים. האמת הפשוטה היא זו, לפעמים זה לא שאנחנו חושבים את המחשבות שלנו, אלא שהמחשבות פשוט עולות ומובילות אותנו. בתוך כל אחד מאיתנו יש קולות שונים, רצונות שונים, דחפים שונים, וכל אחד מהם עולה לרגע. כאילו הוא זה שמחזיק בהגה, מקבל החלטות, מבטיח הבטחות, ואז נעלם. הכלא היעיל ביותר בעולם הוא לא מקום, הוא מצב תודעה, שבו האסיר אפילו לא יודע שהוא כלוא. ואולי גם אנחנו חיים לפעמים כך. אבל יש רגע אחד, רגע קטן, שבו משהו מתחיל להשתנות. הרגע שבו אנחנו שמים לב שעד עכשיו פשוט נסחפנו. האם אתה באמת ער? מחקרים מציעים שמוח האדם מייצר עשרות אלפי מחשבות ביום, הפסקי מחשבה, דימויים, תחושות. רובן מופיעות ונעלמות, עוד לפני שאנחנו בכלל שמים לב אליהן. הן פשוט עולות, כמו בועות, במים עמוקים, צפות לרגע על פני התודעה ומתפוגגות. ומיד מגיעה הבועה הבאה, וכשאנחנו עוצרים לרגע להרגיש, אנחנו מגלים שלא תמיד אנחנו בוחרים את המחשבה, ולפעמים היא פשוט מופיעה בעצמה. לפי גורדייף קיימים 4 מצבים של תודעה. הראשון, שינה. השני, מה שאנחנו קוראים לו ערות. אבל אולי גם זו רק צורה אחרת של שינה. המצב השלישי הוא רגעים נדירים יותר, רגעים שבהם אנחנו מרגישים שאנחנו באמת כאן, נוכחים, מודעים, רואים. והמצב הרביעי עמוק עוד יותר, מצב שבו המציאות נראית כפי שהיא, בלי העיוותים הרגילים. רוב הזמן אנחנו נעים בין שינה לבין משהו שמרגיש כמו ערות, אבל מתחת לפני השטח הרבה קורה מעצמו. אנחנו מגיבים לפני שבחרנו, נמשכים אחרי מחשבות לפני ששמנו לב אליהן, וחולמים תוך כדי ערות. לאט לאט זה הופך למוכר כל כך שאנחנו כבר לא שואלים אם יש דרך אחרת. גורדייף תיאר את זה בדימוי פשוט. האדם כמו בית. בתוך הבית משרתים רבים. כל אחד מהם פותח דלת, מקבל החלטות, מדבר בשם הבית, אבל האדון איננו. אולי הוא ישן בחדר החדרים שקט שנשכח. וכך גם בתוכנו. חלק אחד מבטיח, חלק אחד משנה כיוון. רצון אחד מתחיל ואחר מושך למקום אחר. ולפעמים נדמה שאין כל אחד ברור שמוביל. אז מאיפה מתחילים? לא משינוי, לא מתיקון, רק מלראות. לשים לב למחשבה שעולה, לרגש שמופיע, מבלי למהר לקרוא לזה אני, מבלי למהר לפעול. ובתוך ההתבוננות הזאת קורה משהו עדין, נוצר מרחב, נקודה שקטה, מרכז, כמו אדון שמתחיל להתעורר בבית. אבל לפני הכל צריך רק דבר אחד, לראות. בלי שיפוט, בלי לחץ, בלי לנסות לשלוט, רק לראות. כמה קולות שונים חיים בתוכנו, כמה תנועה מתחלפת,
כמה קורה מבלי ששמנו לב. ואז אולי מתגלה משהו פשוט, שברגעים רבים הבית פשוט פועל מעצמו, והאדון עדיין ישן, עד שמישהו מחליט להעיר אותו. האם אתה באמת ער?